מקום שיש במה ויש קהל. יודעים לשיר הכי חזק בעיר, יודעים לרקוד מהר מהר מאוד, ויודעים לעשות פרצופים הכי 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 יפים. לא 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 לא, כשגומרים לא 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 לא, אז מתחילים מההתחלה. אנחנו רצים מבמה אל במה, כי אולי עוד יש פה מי שלא ראה ולא שמע. גם נרקוד מהר מהר מאוד, ואולי נעשה פרצופים הכי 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 יפים. לא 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 ל